חיפשנו שני אנשים שיש להם אותו שם, אחד צדיק ואחד רשע. הרשע נהרג על ידי צדיקים והצדיק נהרג על ידי רשעים. התשובה היא חור. בפרשת ויקר, זקנו של בצלל שמו חור, והוא היה צדיק והוא נהרג על ידי הרשעים בשעת עשיית העגל. בפרשת מתות יש עוד חור, אחד ממלכי מדיין, והוא נהרג על ידי הצדיקים בחרב.